אתמול כתב ערוץ 13, אלי סיניור, מתקשר אליי. המשטרה מבקשת לחקור את חברת הכנסת נעמה לזימי באירוע שקשור לתמונה הזאת שבה אפשר לראות את חברת הכנסת לזימי. לא הופתעתי, כי אני הבנתי מה קורה עם המשטרה. כל הבנבריזציה במשטרה של חנופה לשר, שתראה מה אני עושה מול מתנגדי השלטון, הוא מרכיב אותה בתהליך מועט. סייען טרור, עבריין מורשע. זה האיש שמופקד היום על הביטחון האישי שלנו. זה שבוע שעבר, גם מפקד תחנת לב תל אביב. הוא מבחינתו לא אוהב את ההתנגדות. ואני חושבת שהוא חיכה לראות עוד כמה אירועים כדי לשלוח את המכתב. משהו פה צריך להעיר לנו עוד נורה אדומה על הערך הרוח הפוליטי מאוד שנכנס למשטרה. פרץ אמר, רוצה להיות מפקד. פתאום הוא שולח מכתב על חברת אופוזיציה שמתנגדת לשלטון. משטרה, התפקיד שלה בסוף להיות זו של כולם. ובשנה האחרונה יותר ויותר היא לא של כולם. אני אומרת לכולם, תקשיבו, אני יש לי חסינות, אני יש לי הגנה, צריך להטריד אותנו אם זה מה שקורה איתי. אז מה קורה עם מפגינים? מבחינתי הם הוציאו אותי לרחוב עוד יותר. חייבים לצאת כחומה פצורה. אני גם קוראת לכל האופוזיציה, זה הרגע לצאת.